צהריים טובים, שלום וברכה, ציבור חשוב ויקר. אייר תשס"ח, לפני 15 שנה, 15 שנה בערך, בשעה שרבבות רבבות מעמך בית ישראל יושבים והוגים בתורתנו הקדושה, בשיעורי הבר ברב הנפלאים, ערך חיל האוויר מפגן צניחה בתל אביב. חיל האוויר. לקראת הסיום הכריז המנחה, כעת נצפה כולנו בגולת הכותרת של המפגן. גולת הכותרת. מה יהיה? מה גולת הכותרת? גדול צנחני הצבא יצנח עם דגל ביד שלו. השתבח שמולד. טוב, הצנחן יצא לדרכו, ובורא עולם תכנן אחרת. יש משפט ביידיש, אמנש טראכט. אייבישטר לאכט. האדם מתכנן, הבורא מחייך. הצנחן יצא לדרכו במרחק של 5-7 קילומטר מהצופים. לפתע הגיעה רוח שערה חזקה עד מאוד, ועיפה את הצנחן ממרחק לתוך הקהל. השם ישמו ויציל, צנח צניחה חופשית לתוך האנשים. לא פשוט בכלל, אם מצנח, הוא גם חתיך או לא יסכבד, הוא שוקל קצת. והשם ישמור כמה נפצעו בדרגות שונות, והנידון הגיע לדין תורה. טוענים הנפצעים, אדם המזיק, חייב, אדם מועד לעולם, שלם בבקשה. ציבור חשוב ויקר, יש לי שאלה, האם על הדיין לברר מי הצנחן, מאיזה עדה הוא? האם יש משמעות לברר בדין תורה מי הצנחן הפוגע, ספרדי או אשכנזי? האם הדיינים אמורים לברר מי הנפצעים, אשכנזים או ספרדים? היא אומרת התורה הקדושה, פצע תרס פצע. מסבירה הגמרא בבבא קמא חביו, לחייב שוגג כמזיד ואונס כרצון. גם אם הזקת בשוגג, כמו שהזקת בכוונה במזיד, וגם אם הזקת באונס, היית מוכרח להזיק. כרצון, כמו שמרצונך באת להזיק. ככה נוקטת הגמרא בבבא קמא חביו, שאדם שמזיק חייב בכל מצב, שוגג וגם אונס. עד כאן דברי חכמנו לפני 2000 שנה. קמו גדולי ישראל מלפני 1000 שנה, רבותינו בעלי התוספות, ודנו נידון מאוד מעניין. כשהגמרא מגיעה לחייב גם אדם שמזיק מתוך אונס, הכוונה שהוא מזיק באונס גמור, שלא היה בשליטה שלי בכלל, גם על זה אני חייב או לא? מה שלא בשליטה שלי, מה אתה רוצה ממני? אונס אחמנא פטרא. לדוגמה, הראשונים נותנים דוגמה מעניינת. יום העצמאות, ברוך השם יש לי חופש מהעבודה, אני עולה על הגג של הבית שלי, קומה ראשונה אמנם, אבל בכל אופן גג, גמרא יבמות, גמרות לא קלות, חשבונות, חשבוני חשבונות. אני לוקח סטנדר עם גמרא מתוקה ויושב ולומד, הוגה בתורה הקדושה. לפתע הגיעה רוח שערה,
הראשונים מגדירים את זה רוח שערה כרוחו של אליהו הנביא. רוח שמיה אחת לאלפיים שנה, רוח נדירה ביותר. הרוח הגביה אותי מעל המעקה, והשם ישמור, נפלתי על מי שעבר ברחוב. ברור השם לא קרה לי כלום, אבל נפלתי על יהודי. היהודי עכשיו לא מרגיש טוב בגללי. אונס גמור, רוח שרה שמגיע אחת לשלושת אלפים שנה. גם על זה אומרת הגמרא לחייב שוגה כמזיד ואונס כרצון, או שלא. הראשונים דנים בזה, הראש, בעלי התוספות, הלכה למעשה. הלכה למעשה נחלקו בזה הפוסקים. דת מרן רבי יוסף קארו בשולחן ערוכו של משפט שיניין חט, שאדם שמזיק חייו בכל מצב. מעידך הרמה שרחמי האשכנזים נוהגים כחאותיו, איך אומר האחידה, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. רמה? הרמה חולק על השולחן ערוך ופוסק הרמה, אונס גמור, אני פטור. אשר על כן במקרה שלנו תלוי מי היה הצנחן המזיק. אם הוא ספרדי נוהג כמו מרן, אז הוא חייב, אונס גמור אתה חייב. ואם הצנחן אשכנזי הוא פטור, הרמה פוטר, אונס גמור. שהנה שיילה, ממילא הדיין אמור לברר לפני פסק הדין מי הצנחן שמזיק. אם הוא ספרדי חייב, אם הוא אשכנזי פטור. עוד מעט תגיעו התלמידי החכמים ותשאלו בומבה של שאלה, מה קורה עם הצנחן שהזיק היה מבני ספרד שהוא חייב, והנפצעים היו מבני אשכנז? אומר המזיק, אני חייב, מודה, אני פוסק כמו מרן שאני חייב, אבל אתה יין כאלה אשכנזי, הרי אתה אוכל שאני פטור. אתה נוקט כמו הרמה שיש אונס גמור, אני פטור, אז איך אתה לוקח ממני כסף? אני רוצה לשלם לך, אבל אתה לשיטתך, אותי אתה לא יכול לתבוע. למה? מאחר ולדעתך, מה שלא בשליטתי אני פטור, אם ככה אתה לוקח ממני כסף. וכאן באנו לשאלה הגדולה, האם בני ספרד ואשכנז נוקטים זה כמרן וזה כהרמה רק בענייני אורח חיים? איך הסבא שלי אמר קדיש? איך הסבא שלי התנהג בבית הכנסת? נעשה כמו סבאות שלי? ואיך אתה ספרדי, סבא שלך עשו בספרד, במרוקו? איך הם אמרו קדיש? איך הם התפללו נוסח של תפילה? הנהגות בלכות שבת, זה מסורת בית אבות. אבל בענייני חושן משפט, שאלה ממונית, מה זה משנה הספרדי או אשכנזי? מחלוקת ראשונים, צריך לראות איפה רוב הראשונים, לדעת מה הם נוטים, הולכים אחרי הרוב. זאת אומרת שיכול להיות מצב שגם אם המזיק היה ספרדי, והנזקים גם היו ספרדים, הם אורזים שהוא חייב, המזיק והנפסעים היו הספרדים. בכל אופן יכול לומר המזיק, כיוון שזה ענייני ממלות חושם משפט, כמלי כמו הדעה החולקת. אמנם מרן מחייב אותי, אבל אני נוקט בחושם משפט אולי כמו הרמה, ולפי הרמה אני פטור. אז אם אתה הולך להוציא ממני כסף, יש כלל פשוט, המוציא מחברו עליו הראיה. כלומר, נכון שבאורח חיים אני נוקט כמו מרן, אבל בענייני ממונות אני יכול לומר קים לי כמו הרמה, ואם ככה אני פטור.
ולך אין זכות לחייב אותי. ויש שטוענים לו, כי מדומני שהרב עובדיה, לדעתו הספרדים קיבלו על עצמם לדורי דורות, לפסוק כמו מרן, באורח חיים, חושב, משפט, כל חלקי התורה. ועם אלה גם בענייני ממונות. אז אם הפוצע והנפצעים היו הספרדים, ודאי שהמזיק חייב. רק נשארנו עם השאלה, מה קורה אם המזיק היה ספרדי, והנפצעים היו אשכנזים שהם אורזים שאני פטור, איך אתם לוקחים ממני כסף? שנשמע ונזבסר בסורו היסטוריבויס, שיהיה לכולנו ערב שבת שלום, שלום וברכה.